לא מכיר את מצעד הגאווה בתל אביב. חגיגה ססגונית, מסעיות עמוסות, דגלים, אנשים בלבוש מינימלי, מוזיקה חזקה ותיירים רבים. בשבוע שעבר התקיים גם בירושלים מצעד הגאווה. שם פחות חגגו את הגוף והמיניות ונתנו מקום לקולות השונים בקהילה. המצעד בירושלים הוא באווירה קצת אחרת, הוא יותר אורגני לעיר אני חושב, באווירה של העיר. לא תמצאו פה מסעיות או דברים מהסוג הזה, והוא פוליטי אני חושב יותר באיזשהו מובן. אנחנו גם חיים בעיר הבירה, גם נמצאים פה כל מוסדות השלטון, במשך שנים אנחנו צעדנו לכנסת, מסיבות מאוד ברורות. לדרוש את הזכויות שלנו. מבחינתי המטרה של המצעד התל אביב זה בעיקר נראות, כלומר בעיקר המקום של להגיד אני לסבית, אני הומו, אני טרנג'נדר, אני אמיני וכו וכו וכו. זה מי שאני, אני נוכח ואני חוגג את זה ואני לא מתבייש בזה. אני אישית לא רואה את עצמי שוב במצעד בתל אביב, כי אני לא רואה שיש, אפילו סולידריות קטנה לטרנסג'נדרים, ואוטומטית שהשנה הייתה הסיסמה ילדים זאת שמחה, זה פשוט אומר הכל. אני חושב שהאמירה שהמצעד בדרך כלל דואג לזכויות של הומואים ולסביות, שדברים שקשורים כמו לפונדקאות ולסויין, היא אמירה שבאופן עקרוני נכונה. אנחנו יודעים שהחלשים בקהילה הגאה יכולים להיות ביסקסואלים ברמה של יצור, למשל, לצורך העניין, בקשרים אחרים, או טרנסקסואלים והצרכים שלהם. אנחנו בירושלים מנסים לשים דגש דווקא על הצרכים של החלשים בקהילה הלהטב"קית. זה התבטא גם במצעד היום, מבחינת הנואמים, מבחינת התוכן. ההבדלים בין המצעדים מתחילים כבר בתהליך הפקתם. אם עיריית תל אביב רואה במצעד אירוע עירוני, מרכזי ומתוקצב, אותו היא משווקת, עיריית ירושלים אינה מוכנה מיוזמתה אפילו לקשט את העיר עם דגלים. עיריית תל אביב מאוד תומכת, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינת אנשי צוות שעוזרים לנו. יש נכונות מסוימת מצד העירייה לעזור לקהילה הגאה בירושלים, אבל אין מה להשוות את זה בכלל למה שקורה בתל אביב. אם אנחנו מדברים על הדגלול, אז אנחנו לא זוכים למימון לדגלול העיר כמו בעיריית תל אביב, ובדרך כלל זה נעשה יום, ביום ש. השנה הם הקדימו לעשות את זה יומיים לפני, אבל את הכסף בשביל זה אנחנו היינו צריכים לגייס בעצמנו. אך גם כשעירייה מחבקת את המצעד, האם זה כדי לקדם תיירות גאה ולמתג את תל אביב כעיר ליברלית ומתקדמת? אין ספק כי שני המצעדים ממלאים צרכים שונים של הקהילה ומצליחים לאזן זה את זה ולקדם את המאבק על ההטב"קי בישראל. אך עדיין יש הרבה מאוד מקום לשיפור.